גירושים הם לא סוף של קשר, הם גם התחלה חדשה. אבל איך אנחנו באמת מחליטים בין גירושים במלחמה או בשלום? אתם יודעים? גירושים זה אחד התהליכים הכי רגשיים ומאתגרים שניתן לעבור. איזה דרך אתם תעדיפו לעבור? האם תעדיפו תהליך שבו שני הצדדים נאבקים על כל פרט שולי, מה שעלול להוביל למתחים, עיכובים, עלויות גבוהות? או תעדיפו גירושים בהסכמה, בהליך גישורי, בהליך שכואב לכל אחד, שבו מאפשר להסכמות האלה לשמור על הכבוד ההדדי, על האינטרסים של כולם, במיוחד של הילדים שלכם. לא משנה באיזה דרך אתם תבחרו, המטרה שלכם צריכה להיות רק אחת, להגן עליכם, על העתיד שלכם ועל ילדיכם. אני יודעת שכל מקרה הוא ייחודי, כל מקרה הוא לגופו של עניין. יש לנו את הכלים לעזור לכם, לבחור את הדרך שמתאימה לכם, בלי לוותר על הזכויות שלכם.